חברת גן רשל מניו יורק רכשה בשנת 1928 700 דונם במושבה הרצליה וביקשה לנטוע פרדסי ציטרוסים. אדמות אלה נמסרו לניהולה החקלאי של חברת יכין והיוו מודל להצלחה וגם לסרט. יהודים בעלי אמצעים רכשו בארץ אדמות לנטיעת פרדסים, אך לא היו מסוגלים לטפל בהן בעצמם. לשם כך הוקמה חברת יכין, כחברה לעבודות חקלאיות בקבלנות. יכין תכין את הקרקע, יכין תכין את התוכנית החקלאית, ובקיצור, יכין תכין לכם פרדס. נטיעת הפרדס אינה עניין של מה בכך. פרדס דורש מומחיות וניסיון. טעויות בבחירת הקרקע או בבחירת השתילים עלולות להגדיל את הוצאות הטיפול ולהקטין את ההכנסות בעתיד. דגש מיוחד הושם על סידורי רשת ההשקיה על פי שיטות חדישות. נחפרה באר עמוקה והוקם מכון מים עם משאבות הפועלות בכוח החשמל. הונחו צינורות מלט מתחת לאדמה והעצים צמחו ופרחו. על הפרדס הצעיר יש להגן מצד מערב באמצעות גדר חיה של ברושים משברי רוח מפני משווי רוח עזים. יכין איבדה והכשיר את הפרדס עד שנתן פרי. פרדס מניב בשנה השישית 40 תיבות לדונם, והיבולים עולים משנה לשנה ומגיעים בשנה העשירית ל-100 תיבות ויותר. אין עוד ארץ בעולם שהיבול המקסימלי הגיע בה לאותו גובה שבארץ ישראל. 200 תיבה לדונם. שכלולים גדולים היו גם באופני האריזה והטרנספורט. בתי אריזה חדישים ביותר נבנו בקרבת הפרדסים, והכל ידעו כי בקרוב יוכל בבניין הנמל החדש בחיפה, ותוצרת הציטרוסים תצעד בצעדי ענק קדימה, מחופי ארץ ישראל אל כל ארצות העולם. ארצנו נתברכה בתפוח השמותי, הוא התפוח היפואי המפורסם והמהולל בפי כל בזכות טוב טעמו, אסיסיותו, חוסר הגרעינים וסגולותיו המצוינות למשלוח. השמותי גדל בהצלחה רק בארץ ישראל, ואשר על כן לא היה לו מתחרה בשוק.